תגידי שלום ליוטיוב. לילי. לילי ביי. ביי סוסה טובה. הנה סייח הקטן. הנה את לילי. והנה הסייח הקטן. אופס, תראו את הרגליים. איזה הבדלה. לילי. אוי, איזה כלבים חמודים. תיזהרו אבל עליי. לילי, תגידי שלום. סוסה טובה. ביי. ביי. ביי לילי, ביי. הכלבים נכנסו לאורווה. איזה יופי. לילי, ביי. הסוסים של היום, ביי. ביי. כל הכבוד, סוסה טובה. אולי נצלם אותך מכאן. יש לי זווית יותר טובה. לילי. לילי, ביי. הנה זה החמוד שלי. איך קראתם לו? הנה לילי. שמשון. שמשון בסוף? כן. לילי. אפס. תגיד שלום שמשון. איזה חמודי. למה שמת אותו בזה, בכלוב? כי הוא רוצה לשים לו את רוצה הראשייה. שיתרגל לבני אדם. זה חמוד הוא. רואה? לאט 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 לאט. מה, הוא פוחד בגלל זה? כן, כל הזמן פוחד. עושה לו משהו. בואי לילה. לילה? שקט לילי. ביי. ביי, סוסה חמודה. ביי. לילי, ביי. ביי לילי, ביי. כל הכבוד, סוסה טובה. סרטון אחד נגמר.